איפה הצ'ופצ'יק? הודעה א', אנא לתלמידי בית ג' לא לשכוח ללמוד חברותה עם האורחים החשובים. הודעה ב', אנא לפנות ולסדר לקראת בין הזמנים, לא להשאיר פה מפוזרים, ספרים, בגדים, נעליים, שקיות, אוכלים, אלא לסדר הכל. אחר כך לא יודעים, הולך לאיבוד. הזכרנו פעם, לא זוכר בשם מי, הכהן הגדול ביום הכיפורים נכנס כמה פעמים לקודש הקודשים, וכמובן זה סכנת נפשות, לא להיכנס בקדושה, וצריך לטבול. ופעם אחת הוא נכנס כדי להוציא את המחתה. אז מה יהיה? המחתה תישאר שם. פעם הבאה ניכר. בשביל זה להיכנס לקודש הקודשים? כן. צריך סדר. זה לא המקום של המחתה. תיכנס, תוציא את המחתה. קל וחומר, אנחנו צריכים סדר. כיוון שעיקר האדם הוא מידות טובות ויראת שמיים, ועל ידי זה דבקות בשם, למה לא לומדים כל היום בישיבות ספרי מוסר, ויראת שמיים ותיקון המידות? שאלה ידועה. ואכן, יש ישיבות שככה נהגו ללמוד הרבה ספרי מוסר. בישיבות המוסר, תנועת המוסר, רבי זונדל מסלן, אחר כך רבי ישראל סלנטר, אחר כך הסבא מנוברדוק, הסבא מקלם, הסבא מ... סלובודקה, ועוד הרבה גדולים. שבגלל הסברה הזאת אמרו שצריך ללמוד הרבה ספרי מוסר. מה זה שווה שאתה לומד תורה ואתה לא ירא שמיים ולא מקיים מצוות כמו שצריך ואין לך מידות טובות? אז מה זה? יש ביטוי, נבלה טובה ממנו. קושייה טובה. והיה עוד חידוש בישיבות המוסר, ללמוד מוסר בהתפעלות. לא לקרוא יסוד החסידות ושורש עבודה התמימה, אלא בהתלהבות יסוד החסידות ושורש עבודה תמימה וכו'. אבל כל הישיבות חלקו עליהם ואמרו, ודאי צריך ללמוד ספרי מוסר, אבל לא כל כך הרבה. אפילו יש שאמרו, אם אתה לומד יתר על המידה, זה כמו ביטול תורה.
אם אתה רוצה, אתה יכול ללמוד בהתפעלות, אבל לא חייבים. ספר מסילת ישרים, הוא לא אומר פעם אחת ללמוד ספרו או ספרים אחרים בהתפעלות. פעם הוא מזכיר לגבי תפילה. צריך להתפלל בכוונה. איך מתפללים בכוונה? חושבים על המילים. אבל אם זה לא הולך, אפשר תיקון חוץ. אתה מתפלל, אדון עולם, אשר מלך. אז הכוונה החיצונית מעוררת את הפנימית. אבל זה לא יסוד. למה? התשובה הפשוטה היא, כמו שכתוב ב... שכחתי את השם. בסוף אורות התשובה יש לקט אגרות על לימוד תורה. בסוף אורות התורה. לחיזוק דברי תורה. שלימוד אמונה ומוסר זה יחס המוח לגוף. המוח יש לו איכות עצומה, אבל כמות קטנה. כמה המוח שוקל, לא יודע, 2 קילו? כמות קטנה. למה? למה שהקדוש ברוך הוא לא יעשה הפוך? גוף 2 קילו, מוח 60 קילו, 70 קילו. כמו חייזר, עיגול ענק, רגליים קטנות וידיים קטנות, זהו. אז זה יותר טוב. אבל זה לא ככה. כי המוח, הוא זקוק לכל הגוף כדי לתפקד. והמוח, הוא לא בבודדת, הוא פועל על כל הגוף. אותו דבר. לימוד מוסר, זה לא יכול להיות בכמות. אלא לימוד מוסר יונק מכל מה שאדם לומד. תורה, משנה, גמרא, ש"ס, פוסקים. והוא מקרין על כל מה שאדם לומד. נותן לכל מה שאדם לומד צורה אחרת. משל, למה הדבר דומה? אדם לומד בבית ספר הרבה מקצועות, ובין השאר לומד שפה, עברית. אז זה חשוב ללמוד עברית. הרי אם לא תדע עברית, לא תוכל ללמוד אף מקצוע, כי כל המקצועות לומדים בעברית. בסדר, לא ללחץ. אבל... אז אני לומד עברית תוך כדי כל המקצועות. אני לומד המתמטיקה בעברית, תנ"ך בעברית, אז אני לומד עברית. כן, אבל זה לא אותו דבר. אתה צריך לדעת טוב, דקדוק עברי וכו'. נכון. אז אני צריך ללמוד כמה שעות עברית. עברית זה מקצוע לחוד, וזה מקצוע שמטביע חותמו על כל המקצועות. כי כל המקצועות לומדים בעברית. אותו דבר, לימוד מוסר, לימוד יראת שמיים, זה מקצוע לחוד, מידה לחוד, יראת שמיים. אבל יראת השמיים מטביעה חותם על כל היום. אני לומד משנה ביראת שמיים, מתפלל ביראת שמיים, אוכל ביראת שמיים, מדבר ביראת שמיים. כל היום. זה האווירה, זה המנגינה. ולכן... זה הראש שמקרין על הגוף. זה התשובה הפשוטה שנמצאת שם. קטן בכמות ובעל איכות נוראה. הסיבה העמוקה של המחלוקת היא מחלוקת לגבי עומק מבנה הנפש של האדם. תת המודע של האדם.
שקשה לדעת מה שיש בתת המודע. מה שנקרא אצל רבי ישראל הזנטר, הכוחות האפילים. לא אפילים במובן שפל, מלוכלך, אלא שלא רואים, כוחות אפילים. לא יודע מאיפה לקח את הביטוי הזה. אולי יש אומרים שהוא לקח מהפילוסוף קאנט, אבל מה זה אכפת לי איפה הביטוי, מאיפה הביטוי, העיקר מה הוא אומר. הוא טוען, רבי ישראל סלנטר, שהיצר הרע זה רגש. וכיוון שזה רגש, צריך להילחם נגד רגש ברגש. באותו נשק. אז כדי להילחם ברגש, אני צריך ללמוד בהתפעלות. אגב, הקדמה של עניה, גם הרב קוק דן על זה, אומר לו, חייבים ללמוד אגדות חז"ל בהתפעלות. מי שרוצה, בסדר גמור. אבל זה לא הכרחי. אפילו לא חייבים להתפלל בהתפעלות. לא חייבים להתפלל, אדון עולם, אשר מלך. אפשר להתפלל בשקט. השערה היא בראש. רבינו הרב סיודה היה עומד כמו עמוד שהיה מתפלל. לא היה זז, בשקט. פעם מישהו התקרב ושמע איזו הנחה עצומה שיצא ממנו, אחינו כל בית ישראל, אבל היה בשקט. ואחד אמר, כל יראת השמיים שלי, הכל, זה מהגאון מווילנה. מפעם אחת שראיתי אותו מתפלל. אבל הגאון מווילנה התפלל ישר, בלי לזוז מילימטר. נכון. אבל הסתכלתי בפנים שלו, ולרגע אחד, מרוב מאמץ, הוא קימט את הפנים שלו מהקמת הזה, יש לי כל יראת השמיים שלי. אז זה לא חייב להיות דבר חיצוני. גם החסידים ראו עניין בהתפעלות. האדמו"ר האמצעי הוא כתב, קונטרס ההתפעלות. היה גם רב הוגה באמריקה, הרב אברהם יהושע השל, שהיה ממשפחה חסידית, היה כזה חוקר מודרני, ממשפחה חסידית של הרב אוהב ישראל מאפתא, שגם קראו לו אברהם יהושע השל. והוא דיבר הרבה על, באנגלית, wondering. wondering זה התפעלות. חברה אמריקאית, כולם ציניים, יבשים, כסף, חול. צריך התפעלות כדי לחלץ את האדם. אם כן, כיוון שלשיטתו זה רגש, צריך ללמוד בהתפעלות רגש, וצריך ללמוד הרבה, כי הרגש הוא צריך הרבה מזון. זה לא כמו שכל. שתיים, שתיים זה ארבע. בסדר, הבנתי, הבנתי. מה אתה רוצה ממני? הבנתי את המשנה. הלאה, צריך לעשות חזרות. עשיתי חזרות. הבנתי. השכל הוא תמציתי. יש לו איכות נוראה. אבל הרגש, צריך הרבה רגש. וגם הרגש מתנדף. אתה מתרגש, נעלם. מתרגש, נעלם. אז מה נעשה? עוד נתרגש. תפילה, עבודת השם שברגש. לכן מתפללים ומתפללים כל יום שלוש פעמים, כי הרגש של צהרה של שחרית פג, צריך מנחה. הרגש הקדוש של מנחה פג, צריך ערבית. כמו אוכל, אומר רבי יהודה לוי בספר הכוזרי. אתה אוכל בבוקר, מתקרב הצהריים,
אז הרעב, אז במשך היום גם אפשר לאכול כמה עוגיות וזה, זה מהברכות. וזה רגש קטן, ועוד רגש קטן, עוד רגש קטן. צריך הרבה רגש, והרבה פעמים. אז בישיבות המוסר היה חדר מוסר. לא למדו מוסר בבית המדרש. בית המדרש זה מקום יותר מדי שכלי. כן, השור שנגח את הפרה, מה אכפת לישון, נגח פרה, מה שחשוב, סגירת שמיים. אי אפשר. אז יש חדר המוסר, שרוי באפלה, אנשים מתיישבים, שותקים ומחכים. זה כבר תיקון הנפש. ואז רואים את הצללית של המטיף. משגיח גודל, משגיח קוטן, מנהל רוחני, מטיף. חומק בעלתה המטיף, עומד ושותק. וכולם שותקים. ופתאום הוא צועק, שובו אליי ושוב עליכם. וכולם צועקים עד שניחר קרונם. סטופ. שותקים. אור, זרוע לצדיק. יש וכולם צועקים, צועקים. סטופ. ככה שעה. אחרי שעה, הבן אדם יוצא משם. לא מעניין אותו כסף, לא מעניין אותו הנאות, מעניין אותו לעבוד את השם בדבקות ובמסירות נפש עצומה. עבר מהפכה. אלא, אחרי שעה זה נחלש. אחרי שעתיים עוד נחלש, ארבע שעות, נגוז. אין בעיה. נקסט! עוד פעם, ועוד פעם, עוד פעם. אמרו אחרים, לא מתנות המוסר. חבר'ה, הגזמתם. ודאי צריך ללמוד מוסר, אבל אתם מגזימים. רגע, רגע, ענו להם. ואתם, בלי להגזים, אתם לא מגזימים. ואתם לומדים בלי להגזים? לא, לא. אז אולי תשתקו. כלומר, ההגזמה הזאת פעלה על האומה כך שאחרים ילמדו בלי להגזים. כל זה בנוי על הנחה שהנשק זה הרגש. אבל רב ישראל עליו על מסילת ישרים לא חושב כך. הוא חושב שהנשק זה השכל. יתבונן ויחשוב ויבין ויכיר. הוא אומר את זה לא יודע כמה, אולי 100 פעמים. לחשוב. זה השכל. השכל הוא כוח שאי אפשר לתאר. כמובן, בתנאי שמקיימים מה שהשכל אומר. לא רק שהוא לומד וזהו. אתה יכול לעזור לי להרים את השולחן. נודניק, אתה לא רואה שאתה מפריע לי? אני באמצע כותב עבודה על חסד. זה לא נקרא ללמוד טוב. אדם הוא לומד, הוא חושב, הוא מתבונן. מה הוא צריך לעשות? אני בסדר, אני לא בסדר, אני אתקן, איך אני אתקן, וכן הלאה. זה לא סתם לומד. כמו שאחד אומר לי, שפעם במקום אחד גנבו מהספרייה ספר מסילת ישרים. אבל זה לא יכול להיות. אם כן, אז אדם צריך ללמוד בשכל ולהבין ולראות מה קורה אצלו ולהחליט החלטות. צה"ל הוא לוחם בשכל. חבר'ה, אנחנו צריכים לתקוף. אתם תוקפים ימין, אתם תוקפים משמאל וכולו. מחזיק את הנשק, יורה בדיוק. זה לא צבא, טרטרים, שותים אלכוהול, ורצים. כולם צוחקים כאילו היו טרטרים.
וככה אי אפשר צריך ללחם בשכל ובדעת. האויב יורה עליך, פזצת, פול, שחל, צפה, טווח, אש. בשקט. אנשים עלו מרוסיה, היו שם, איך קוראים לזה? מי שמכוון נשק, צלפים. 7 שנים צלפים. כשהוא מחזיק את הרובה, הוא כפוא כמו קרח. הוא לא זז מילימטר אחד. איפה הלב? לב, לב. זה לא איזה תיאטרון. לכן, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל ודאי, לא קיצוניות הפוכה ולא ללמוד ספרי מוסר. הוא מתלונן מסילת ישרים, אנשים לא לומדים. הוא מתלונן חובת הלבבות, עוד הרבה ספרים. אז למה אין פה שיעורי מוסר? כל אחד יכול ללמוד לבד. מה זה ישיבה פה? זה לא סמינר שיש הרבה הרבה שיעורים. יכול ללמוד לבד. יותר על כן. אומר הרב קוק בהקדמת ספרו, מוסר אביך. כל אחד חייב לכתוב לעצמו ספר מוסר. שמתאים לו. כי בספרי מוסר לפעמים דברים. שלא מדברים אליי. הרב, זה לא מדבר אליי. ואתה חשבת שאתה יחיד בעולם? וכל הספרים נכתבו רק בשבילך? קצת ענווה, יש עוד אנשים על פני כדור הארץ. זה נכתב בשביל אחרים. גמרנו. זה גבוה מדי, זה נמוך מדי, זה... לכן כל אחד יכתוב לעצמו ספר. הוא לא חייב להמציא. הוא יכול לקחת. הוא לומד ספר מוסר, או זה מתאים לי, פנקס, הוא רושם. ושיש ספר מוסר משלו. גם שיעור גמרא ועיון. אתה לא חייב להמציא דברים, חידושים. להמציא חידושים על הגמרא, זה יחידי יחידים. באופן פשוט, לא ממציא חידושים. זה כתוב פה, זה כתוב שם. מסדר, מארגן, מסביר יפה, מביא ברכה. אז אתה צריך לכתוב לעצמך ספר מוסר שבדיוק מתאים לך. לקוח מספרים אחרים. תצלם, תמשוך במחשב, לא יודע איך עושים. זה לא ספר שלך. רואים הבדל אם אדם לומד או לא לומד. וחשבון נפש בבוקר, חשבון נפש בערב. גם בין הזמנים, גם לא בין הזמנים, גם בצבא, גם נשוי, גם רווק. חייבים ללמוד בקביעות ספרי מוסר. כשמרוממים את האדם, מושכים אותו למעלה, ומזכחים אותו, מחזקים את הרצון הטוב, מגבירים את השמחה שלו בעבודת השם. ובכן הלאה. יש ספרי מוסר מפורסמים, מסילת ישרים, ואורחות צדיקים, ושערי תשובה, ואיפה כל הספרים? אורחות צדיקים, שערי תשובה, מסילת ישרים, ספר החשבון, ספר הישר, ויש עוד הרבה הרבה. ספר אורות התשובה, שכחתי, וכן הלאה. אבל, זה המשל בגמרא, קו חומטון. אדם העלה טבוע לגג, העלה את החומטון, אדמה שמשמרת. לא, חבל, הכל ירקב. אז הוא יכול להוסיף קו חומטון וגובה על זה כסף. אתה גנב, כי יש באמת 100 קווים טבוע וקו חומטון. ואתה לוקח כסף על 100. לא, לא, לא. מותר לקחת כסף על 100, כי ברור שחייבים להוסיף קו חומטון, אבל לא 10 קווים חומטון. אז אתה גנב. אז
אותו דבר לגבי לימוד. אלא אם כן, אומר ספר נפש החיים, אדם יש לו משבר מסוים, רוחני, נפילה, חטאים, זה יכול להיות. אז צריך להגדיל את הכמות של הלימוד הזה בתחום הייחודי הזה שהוא נכשל בו. וזה לא נקרא גזל, הדבר הזה. גם בחיזוק דברי תורה. הוא כתוב בפסקה הראשונה השנייה, תלמד ספרי מוסר וזה, אבל לא יותר מדי. זה הדרכות של הרב קוק לרב ציודה. אל תחלה כוחות רוחניים על זה. תלמד ספרי מוסר, אבל בצורה מרוכזת, שיטתית, שלא תצטרך הרבה הרבה שעות להקדיש. טוב, עד כאן.